מדיטציה צלילים. אירוחים ייחודיים וצלילים רב-מימדיים. להאזנה באוזניות בלבד. דרור רדה. היי, ערב טוב לכולם, קוראים לי דרור, ואני משדר לכם בשידור חי ברדיו מהות החיים, בפייסבוק וגם ביוטיוב, כל מה שתשמעו הערב, הכל מנוגן בלייב. וגם נמצאת אצלנו איתנו קבוצה די גדולה של אנשים שעושים מדיטציה יחד איתנו, וזה תמיד כיף לתרגל ביחד. אז כן, בשידורים הקודמים אנחנו עשינו מדיטציה צלילים עם צלילי האש, המים והאדמה, עם פעמוני קושי מסוג אקווה, מסוג איגניס וטרה, בהתאמה לאלמנטים. והערב אנחנו נמשיך לתרגל אי-תגובתיות באמצעות מודעות לצלילים. זה כלי פרקטי שגם אפשר לתרגל אותו ביום-יום עם קולות וצלילים ככה מהחיים. העיקרון הוא שהצלילים הם זמניים, הם בעצם באים והולכים, הם משתנים, ממש דומה לאיך שאנחנו חיים, לאירועים בחיים שלנו. והפעם אנחנו נתרגל אי-תגובתיות עם פעמוני קושי מסוג אריה. את האמת שזה הפעמונים האהובים עליי, הם נשמעים ככה. אולי זה הזמן להגיד שאני משדר לכם באמצעות הראש הזה, שזו טכנולוגיה מיוחדת שיש לה מיקרופונים בשני הצדדים, בעצם מיקרופונים באוזניים שמדמים את השמיעה האנושית. ככה שאני עובר לכם פה, אתם שומעים את זה באוזן שמאל, שאני עובר פה שומעים באוזן ימין, והרבה מעבר לזה אתם שומעים את כל המרחב, את כל מה שמסביב. ממש תחושה כאילו אתם פה יחד איתי באולפן. אז כן, זה הפעמוני אריה, שאני מאוד מאוד אוהב את הצליל שלהם. בתוכניות הקודמות גם יצאנו קצת לדבר על האיתוס, איתוס של צלילים, שזה אולי דוגמה טובה. איך בעצם לכל סולם של צלילים, לכל צליל, לכל סולם, יש אישיות בעצם שגורמת לנו להרגיש רגשות מסוימים. לדוגמה, טרה, שעבדנו איתו בפעם שעבר בתוכנית האחרונה, הוא עשוי מצלילים שמחברים סולם מז'ורי, שבדרך כלל עושה תחושה שמחה, עליזה, כלילה. והאריה, סיבה שאני ככה קצת צוחק, כי לפני כמה ימים עשיתי ערב על שירי אהבה, ויש לי קצת נטייה לשירי אהבה קצת עצובים, אז עכשיו אני נזכר למה אני אוהב את האריה, כי הוא קצת עצוב, הוא קצת רומנטי, הוא קצת מייצר תחושה של נוסטלגיה, זיכרון ישן. זה האריה. אז חשוב להיות מודעים קודם כל לאישיות של הצלילים, זה באמת משהו שאפשר לעבוד איתו. אבל הפעם אנחנו עובדים בעצם על ההפך, דווקא על ההרפיה. אנחנו נמשיך להתמקד בהרפיה ורגיעה באמצעות צלילים, באמצעות תרגול של תגובתיות. אז גם אם עולה רגש מסוים או זיכרון, איזשהו נוסטלגיה, תנסו ככה להתבונן עליו מבלי להזדהות איתו. אז גם אם עולים כל מיני רגשות עצובים, פשוט ככה להתבונן ולחזור לצליל. זה הרעיון בלתרגל את ההתגובתיות. כאשר בעצם שאנחנו פחות מגיבים, אז אנחנו יותר שלווים ורגועים. ופחות מגיבים מהמקום האוטומטי, ויותר מתחברים פנימה, לחוכמה, לפניה, לניסיון, ואז אפשר להגיב מהמקום הזה, מהמקום שהוא יותר ככה מתון, פחות תגובתי. כי התגובות זה מה שגורם לנו לסבל. וזה יכול להיות כל מיני דברים, זה יכול להיות ממש דברים ששמענו בחדשות, זה יכול להיות איזה מישהו שאנחנו אוהבים,
אגב, בדרך כלל אנחנו נוטים להגיב בצורה גם יותר עוצמתית לאנשים שאנחנו אוהבים ואנשים שקרובים אלינו. ולפעמים מה שנכון זה שנייה, לקחת רגע, להקשיב ורק אז להגיב. אז זהו, אז על המדיטציה דיברנו קצת, אז המדיטציה בעצם היא פעולה אקטיבית, זה פעולה של הקשבה עמוקה, אז אני קודם כל ממליץ למצוא מקום נוח ושקט שאפשר לשכב בו, לשבת בו, למקם את הגוף בנוחות, ולעצום עיניים, פשוט לעצום עיניים, הסיבה היא להוריד את האינפורמציה שמגיעה לנו מהוויז'ואל, מהעיניים, ולמקד את תשומת לב בצלילים ופנימה, בתחושות, ברגשות. זהו, זה בסדר וגם טבעי שעולים ועולות כל מיני מחשבות ורגשות. שוב, זה חלק מהעניין. כשאתם שמים לב לזה, פשוט תחזירו את תשומת לב שלכם לצלילים של הפעמונים. טוב, אז בואו נתחיל. אפשר להתמקם. אני אשים לכם פה איזשהו עוגן צליל. היום דווקא בא לי ככה לעבוד עם הצלילים של מים זורמים. של נחל, שאתם שומעים כבר באוזניות. וגם נוסיף לזה קצת צלילים של קצת רוח, בכל זאת, אוויר, רוח, פעמוני רוח. אז הנה. אז אפשר להתמקם, לעצום עיניים, המדיטציה תהיה בסביבות ה-22 דקות. אפשר להתנתק מהמסך, לשים אותו בצד. ולאט לאט להעביר את המודעות שלכם מהמחשבות אל הלב. אפשר לשים יד על הלב. להרגיש את הגוף, להרגיש את הלב. להרגיש את הרטט. ובואו ניקח ביחד נשימה עמוקה עמוקה, נספור עד 5, ניקח אוויר דרך האף. ונוציא. ניקח נשימה עמוקה דרך האף בספירה עד 5. ונוציא בספירה עד 5. ניקח עוד נשימה עמוקה לבטן, לאזור השרפת, לאט לאט. ונוציא. הפעם ניקח נשימה עמוקה ונחזיק את האוויר ונוציא צליל של אנחה. ממש אפשר למקד את תשומת לב ברטט בצליל שעובר בכל הגוף. נעשה את זה שוב, ניקח נשימה עמוקה, נחזיק ונוציא צליל של הנחה. נרגיע את הגוף. אפשר לחזור לקצב הנשימה הטבעי שלנו, ללא מאמץ. נרפא את הראש. נרפא את הסנטר. כל השרירים של הלסת. אפשר להפות את הצוואר, לשחרר את המתח בכתפיים, לשחרר את הגב, אפשר לשים ידיים בצדדים, לשחרר את הרגליים, אפשר ממש להרגיש את הנקודות מגע של הרגליים ושל הידיים עם הכיסא או עם המיטה. לאט לאט להעביר את תשומת הלב שלכם חזרה לצלילים של הרוח.
הצלילים של המים. הצלילים של הפעמונים. אפשר למקד את תשומת הלב בגובה של הצליל, מצליל גבוה, מצליל נמוך. האם הצליל רחוק או קרוב? מגיע מלפנים ומאחור. השקט בין הצלילים. תעודה של הצליל. מדי פעם יכול להיות שתרגישו שהמיין שלכם נודד עם המחשבות. אל תדאגו שזה קורה. ללא שיפוטיות, ממש בעדינות, תחזירו את תשומת הלב שלכם הצלילים. מה שיתנו למחשבות שלכם להופיע ולחלוף, כמו הצלילים.
לאט. לחזור לתחושות הגוף. אפשר לקחת נשימה עמוקה. לשחרר את כל התחושות והרגשות, כל מה שעלה, כל הזיכרונות. לאט לאט בזמן שלכם, בעדינות, בעדינות, אפשר לפתוח עיניים או להשאיר אותם סגורות ולהמשיך לשינה עמוקה וטובה. ונסיים בהודיה לרגע הזה. נזכור שהכל זמני והכל חולף, שתמיד נתונה לנו הבחירה לא להגיב. אבל הדברים משתנים כל הזמן. לכן נודה על כל מה שטוב בחיים שלנו, נהנה ממה שיש לנו. פשוט נמלא את הלב שלנו באהבה ובהוקרת תודה, תוך ידיעה שהכל, הכל, הכל, הכל בסדר. אז תודה רבה לכם שהקשבתם, מקווה שנהניתם, אתם מרגישים קצת יותר טוב, קצת יותר רגועים. אז שוב תודה רבה, נתראה פה כל יום ראשון ורביעי משעה 22:00 עם מדיטציית צלילים. שיהיה לילה טוב וחלומות פז.